أهلان وسهلان سكان كفار يافد وعرابة، نحن فرقة مهودوتان الاحتياطية في انتظاركم. إذا أتيتم فقط سنقتلكم على الأسوار مثل الذباب. أهلا وسهلا رزة، أنا كابتن جهنم. 2, 3, שם. זה לכל אח ואחות שקלו החילות בשבי, זה לעומרי לצור איזבלה אביעד הלוי, זה לכל אמא שהפקידה את הבן שלה בידי צה"ל, זה על 7 באוקטובר, אתם לא תדעו בוקר, אתם רק תדעו צער, זה לכל מחבל שנשאר בעיקר ליחיא סנוואר, זה לכל ילדה וכל נער, כן כל ילדה וכל נער, זה לכל מי שיצא לרקוד את הריקוד האחרון שלו, זה לכל מי שיצא משם חי אבל משהו מת ברגשות שלו. ועכשיו צה"ל בא וזה 2, 3 וכולכם על הרצפה וזה 2, 3 עם הנצח לא מפחד מכלום ואתם משתמשים במגן אנושי, זה למי שנתן את הפקודה כל עוד נשארה לך אצבע שם. מי משוגע? אם צריך נכנס בלי פלוגה, אם צריך נכנס בלי מדים, אחי בלי נשק, אחי בלי קומטה, מחבל כוסים אמא שלך, אמן יפול עליך טיפ עצמם, חכה תראה אחרי שצהל בסן הוא הרסאי לא מכיר אותך. קמתם בפוזה, שנו פאזה, המנהיג שלך נראה כמו שימפנזה, צהל בסטרדי על אדמת עזה, תכף תרגיש את האדמה זזה, הקירות נשברים כמו פאזה, כל הפלוגה שלי באקסטאזה, פיק פאו פאו חבל שנכנסת. אהלן וסהלן רזة. חייל משוגע, חושילינג ממשיך לרוץ גם אם יורים עליו טילים, מוכן למות כדי לשמור על אחים שלו, אתם לא תצאו מפה חיים יא דבילים, אפוד קרמי מחסנית בהכנס, פוגע 2 ומוציא מהבסט רימון, לפני שתספיק להתאפס כבר כל הצוות ייכנס, אתה מת ראשון. צהל בדרך אליכם, גופות שלכם נכסה בדגלי ישראל, 4 איקסים על הנשק, נכנסנו לעזה, נצא רק שלא יישאר, ארצות הברית מאחורינו, שמעתם את ביידן אומר לכם להיזהר. I have one word. Don't. יהיה לך קשה לראות את התמונות מעזה, לא נשאר לכם שכונות בעזה, אתם לא יכולים יותר לשתות בעזה, לא תזכו לקבור את הגופות בעזה. צה"ל בא עליכם כל הפלוגה, בתים נופלים לכם ללא הפוגה, עם ישראל חי הכל מדוגם, נכנסים לעזה כמו מי משוגע. סלמת לנרגילה והחומוס, צהל משוגע, כן צהל דמיקולו, העם שלי הפעם לא ישכח מה עשו לו, נוח'בה וקסאם אתם כך בוט ורולות, הלו חמאס זה רק הפרומו, כל קל ביג'יון, סינואר ונסראללה קוסומו, חיזבאללה בתור כל הסבלות בטונות, ואין כולתום לא אכפת לי שתמותו, זה טוטוטוטו, סלמת יש עמותות, וכל הפטמות שלכם נראות כמו כל הפטמות שלכם נראות כמו פלוטות, נמאס לי החטא ועין, אני שם עליכם סיין, 2, 3 אין לכם לחם או מים, וגם אין לכם בית.